ישראלי, דוקטור עופר ישראלי. דוקטור ישראלי, ערב טוב. ערב מצוין. נושא של חרם על ישראל לא חדש. שמענו עליו גם בעבר. אז למה הוא שוב עלה לכותרות? רואים פה איזשהו תהליך, כמעט עשור אפשר להגיד, שבו הקבוצות חוץ פלסטיניות, קבוצות בעולם, בדרך כלל קבוצות מה שמכונה אולי בישראל קבוצות שמאל, עם אידיאולוגיה שמאלנית, שלמעשה התלבשו על על הסכסוך הישראלי-פלסטיני, וניסו והצליחו בסופו של דבר להפוך אותו מסכסוך שהוא בין שני גופים, מצד אחד מדינת ישראל, מצד אחד הישות או הרשות הפלסטינית, איזשהו סכסוך אלים ביניהם, ולמעשה הכניסו לתוך המאבק הזה את אותו חרם, שהוא כולל עוד כמה וכמה סעיפים, ככלי רב עוצמה, שהעוצמה שלו היא למעשה, אפשר להגיד, שוות ערך, ולדעתי אפילו גדולה יותר מהעוצמה הצבאית שהפלסטינאים הפעילו ויכולים להפעיל כנגד ישראל בעתיד. וואלה, מה הסכנה העיקרית בשבילנו? הבט, המעשה המאבק בין מדינת ישראל לרשות הפלסטינית, ואני לא, אפילו לא עושה את ההבחנה בין הרשות הפלסטינית באיוש וחמאס בעזה, היא משחק בין שני שחקנים לא שווים. זאת אומרת, יש פה כוח צבאי מדינתי של מדינת ישראל עם מערכות הנשק הטובות ביותר, צה"ל כצבא שהפעילות שלו היא פעילות מדינתית עם כל מה שכרוך בזה מבחינת אמצעים ויכולות, אל מול איזה שהם גופים מבחינת העוצמה הצבאית די קיקיוניים. זאת אומרת, אין להם יכולת ממשית להפעיל כנגד מדינת ישראל עוצמה שתכריע אותה. ובעצם זה שהם מסיתים, הסיתו, והיום אנחנו רואים את זה במלוא העוז, הסיתו את המאבק לכיוון של אותן חרמות, הם משתמשים במנופים חוץ, מחוץ לסכסוך, משפטיים, כלכליים, דיפלומטיים בעיקר, זאת אומרת שלושת הענפים הללו, כדי ללחוץ על ישראל מבחוץ ולמעשה לכפות את מדינת ישראל, זו המטרה שלהם, לכפות את מדינת ישראל לוותר או להגיע לתוצאות שהם שאפו להשיג במאבקים חוזרים ונשניים. צריך להבין שהמאבק בין מדינת ישראל לאותה ישות פלסטינית, היא לא התחילה לא אתמול ולא באינטיפאדה הראשונה, אלא הרבה לפני, סוף שנות ה-70, אותם מאבקים וחטיפות מטוסים וכן הלאה, שלאורך השנים הלכו ותפכו והגיעו להשיא שלהם באמת באינטיפאדה הראשונה והשנייה, ולאחר מכן עם אותם מבצעים חוזרים ונשניים, כנגד עזה, אחת לשנה וחצי, שנתיים, בסבבים שאנחנו כבר מדברים על הסיבוב הבא אולי. אוקיי. אבל עד כמה הם הצליחו? זאת אומרת, כבר מורגשים את החרמות, נכון? תראה, מבחינה מעשית, צריך להבין שההצלחות הן לא, עדיין לא הגדילו לידי מימוש. זאת אומרת, היו פה כל מיני ניסיונות להחרים את ישראל בארגונים אקדמיים כאלה ואחרים. יש כל מיני אמירות להחרים את ישראל בפורומים בינלאומיים כאלה ואחרים. הסיפור שהיה רק לפני כמה שבועות עם פיפה. ניסיונות לסמן מוצרים מההתנחלויות וכן הלאה. אבל מה שצריך להבין, שהריכוז של כל כך הרבה פטריות, נגדיר את זה, אחרי הגשם, בסופו של דבר אולי יובילו להפעלת מסה גדולה, שמדינת ישראל היה והיא לא תתכונן, או כבר, צריך להיות כבר מעבר להכנה, היה והיא לא תפעיל מנופים נגדיים ואסטרטגיה מאוד מאוד אגרסיבית כנגד אותם גורמים, אז באמת מדינת ישראל יכולה להתעורר ביום אחד עם מסה מאוד מאוד חזקה, שהעוצמה שלה, כמו שאמרתי, תהיה לא פחותה, ולדעתי הרבה יותר גדולה מאותם לחצים צבאיים שהפלסטינים מפעילים כלפינו. עכשיו, מכאן ברור שישראל חייבת להגיב. מה האופציות הקיימות? בגדול, התחילו לעשות די הרבה תהליכים שהיו צריכים לעשות כבר לפני. טוב שהתחילו לעשות אותם עכשיו. קודם כל, לשים את זה במודעות. כמו שאמרתי, אותם כספים שמושקעים בהתעצמות צבאית ובפעולות צבאיות, צריך להבין שמצד שני, כמו שאמרתי, המאבק הוא לא פחות מסוכן. ולכן, קודם כל, צריכה להיות הסתה או שפה של כספים, תקציבים לטובת המלחמה כנגד הגופים הללו. כמו שאמרתי גם לפני כן, יש פה שלושה עמודים משמעותיים שבהם אותם ארגוני חרם בעולם פועלים כלפינו, אותם גורמים משפטיים,
כלכליים, דיפלומטיים, אנחנו צריכים לפלח כל אחד מהם. בנושא המשפטי לצורך העניין, אנחנו צריכים להבין שהמאבק הזה הוא באמת מאבק משפטי. זאת אומרת, צריך לשים את טובי המומחים, לבדוק איפה, באיזה מקומות הם כן יכולים לפגוע בנו, ובמקומות האלה להקות לא רק בנושא של התגוננות, להתגונן כנגד מאבקים שעושים כלפינו, שזה כבר נעשה, אלא לנסות לתקוף את התוקפים באותן נקודות. זאת אומרת, אם יש גופים שבאים ומאשימים אותנו בכל מיני האשמות כאלה ואחרות, אנחנו צריכים לפרוס את זה ולהעלות את זה לרמה יותר גבוהה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לראות מה נעשה במשפט הבינלאומי מול גופים אחרים שכן נלחמים מול אזרחים, ולעשות את ההשוואות. זאת אומרת, הנושא הזה שאנחנו מתמודדים מול טריבונלים משפטיים, שבסופו של דבר המטרה שלהם המוצהרת היא למצוא אותנו אשמים, את זה אנחנו צריכים למוסס. כמובן שאותן אמירות שמשוות את המאבק כנגד ישראל, זאת אומרת, אנטי-ישראליות שווה לאנטישמיות, להבנתי זה כן נכון, ואנחנו צריכים להשתמש בזה כלי. זאת אומרת, אותם אנשים שכן משתמשים ומסמנים את מדינת ישראל בתור הרוע המוחלט שיוצר את כל המתחים והכאוס כאן במזרח התיכון, אנחנו צריכים למעשה להעביר אותם למגרש שלנו. אנחנו צריכים למצוא את הפנים שלהם. יש הרבה אינדיבידואלים שאנחנו רואים שיש להם כל מיני קשרים בארגונים שהם כאלה ואחרים, ארגוני ימין קיצוני, אולי אנשים עם נטיות אנטישמיות, אז גם כמובן לנסות להשחיר אותם ברמה הפרסונלית וגם ברמה הארגונית. זאת אומרת, אם זה ארגונים שהמטרה שלהם היא רק מוכוונת כלפי מדינת ישראל, אנחנו צריכים למצוא את הקשר הזה. והמתח הזה שבין אנחנו מייצגים את הרע לבין הם מייצגים תפיסות אנטישמיות, לדעתי מבחינה מוסרית זה די שקול. אבל תראה, אם כבר מדברים על ארגונים בינלאומיים, וארגונים בינלאומיים גדולים כמו אום, שנזכר עכשיו בצוק איתן, ופתאום מאשים אותנו באפורה של זכויות ילדים בעזה. עכשיו, עם מי אפשר לדבר שם? עוד פעם, אנחנו צריכים לראות מבחינת מנופים. זאת אומרת, יש, גם באום יש גורמים שאנחנו מפעילים אותם במה שנקרא בדיפלומטיה הגלויה, זאת אומרת, או אפילו גם הלא גלויה, אבל מול מדינה אחת, מול מדינה בכל אירוע כזה ואחר, שבו יש ניסיון להוציא החלטה כנגד מדינת ישראל. זה נעשה, משרד החוץ עושה את זה בצורה כזו או אחרת, וההצלחות שלנו לא מבוטלות בכלל לדעתי. אבל אם אתה מסתכל פה בראייה אסטרטגית רחבה יותר, אנחנו צריכים לנסות ולהפעיל מנופים הרבה יותר חזקים. זאת אומרת, יש לנו עדיין, לשמחתנו, את ארצות הברית כידידה הטובה והחזקה ביותר שלנו, אסור לשכוח. זה שאנחנו לא לבד במאבק, זה בטוח. כן, אבל השאלה איך אנחנו משתמשים בהם. זאת אומרת, גם מבחינת האמריקאים, הרוטינה הזאת שכל כמה זמן הם צריכים להתחיל לנסות לשכנע את האום שלמעשה המאבק הזה הוא מאבק אנטי-ישראלי ולא מאבק כולל, לאמריקאים גם באיזשהו שלב צריך להעביר להם את המסר שאותה תמיכה אמריקאית, צריך לזכור, האמריקאים מספקים רבע מתקציב האום, שיושב כמובן ממוקם בשטח ארצות הברית בניו יורק, ויש להם מנופים מאוד מאוד משמעותיים לנסות ליצור איזו תזוזה רחבה, לא לנסות לשנות החלטה כזו או אחרת. צריך גם לזכור שחלק מהנציגים, המועמדים, סליחה, לבחירות לנשיאות האמריקאית, כבר אמרו את זה במופיהם. זאת אומרת, אם האום ימשיך וכוון את החצים כלפי מדינת ישראל, יהיה לזה מחירים. אבל אוקיי, אנחנו צריכים, מה שנקרא, לבקש את התשלום, וכמובן לעודד עכשיו, ממש בתקופה הזאת של מרוץ הנשיאות, את הנציגים הבולטים שהתחייבו על זה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדרוש את זה בחלק מאותם מגעים של נציגים אמריקאים, שכל הזמן מבקשים את הקול היהודי, באמצעות כמובן ראש הממשלה וממשלת ישראל, הרי הם עוד מעט יהיה פה מצעד שלם של מועמדים רציניים, אנחנו צריכים להעלות את זה על סדר היום. זאת אומרת, זו צריכה להיות דרישה מאוד מאוד משמעותית שמדינת ישראל להפעיל את המנוף הזה האמריקאי כנגד אותם כוחות שמנסים לפעול כלפינו גם באום. נקודה אחרונה ברשותך, אנחנו כבר רואים את הפעילות נגד החרם, למשל בדרום קרוליינה הוציאו חוק חדש שאוסר חרמות על בסיס של הגדרה לאומית וכדומה וכדומה. קיצר, הם כבר פועלים לטובתנו. הדוגמה שהבאת היא לכאורה לטובתנו, זאת אומרת, הוציאו חוק כנגד החרמות. ברגע שצריך להוציא חוק כנגד החרמות, זאת אומרת שהנושא של החרם הוא כבר הופך להיות מאוד מאוד משמעותי, וזה דווקא סימן לא טוב.
אם אני אנסה לסכם את כל הדברים שאמרנו ולהביא את זה לכדי סיום, אז למעשה אנחנו צריכים לקחת את כל מכלול הגורמים שדיברנו עליהם, וכמובן לנסות להפעיל אותם בכל החזיתות עם הרבה הרבה השקעה. רק נקודה אחרונה, לדעתי, אותם מהלכים שנעשו בסוף שבוע, לפחות מה ששמענו, אותם ישראלים או יהודים עם הרבה הון עצמי, שמנסים לקחת את למנף את האירוע הזה ולהשקיע הון עצמי גדול, כדי להציג את האסטרטגיה הישראלית בעולם, לדעתי זו טעות. המהלך הזה חייב להיות מנוהל על ידי מדינת ישראל, על ידי ממשלת ישראל, עם ראייה מאוד מאוד רחבה. אולי אפשר וכדאי מאוד להשתמש בנכסים שלהם, כן, אבל לא לתת להם לנהל את האסטרטגיה, כי הם יכולים להוביל את זה לכיוונים שאנחנו אחרי זה נצטרך עוד פעם לנסות לתקן את הדברים. Доктор Исраэли, тогда вы шабу готов? Эрэв тов. В продолжении программы «Борьба с сексуальными домогательствами в интернете».